סליחה, אתה צריך אולי עזרה? זה משהו עם מכוניות? אני יכולה לנסות. וואלה, סבבה. תחזיק את זה שנייה? תודה. מה קרה למכונית? לא יודע, זה משהו עם המנוע. לא ברור. וואלה, באמת שאני אשמח בעזרה של שני גברים. יאללה, בכיף. עדן, שים בבקשה את התיקים בצד. וואלה? מאיפה אתם? תל אביב. להכין לך אחת? כן. מה אתם עושים פה? האמת שבאנו קצת לטייל. יצאנו לטייל קצת, אתה יודע, חופש עכשיו. נחמד. תענוג. מה, וכמה זמן? עכשיו כזה אנחנו 3 ימים פה. אוקיי. ממשיכים הלאה. נחמד. איפה וכאן? עכשיו אנחנו בדרך לקרוון שנמצא בזור בצל סיוון. אתה מכיר? זה בדרך. מה אתה? אני שם באזור. וואלה. אני אקח אותך, אני אבדוק שעות אפילו עובד. אני מתאים לכם, אני אקח פה לחצי דרך. וואלה. שומעים את זה? זאת הבטן שלי מתחילה לדבר. כן, האמת שגם אני מתחילה קצת רעבה. אני חייב לאכול משהו. באמת? זה מסעדה לא. לא, באמת, חכו רגע, חכו שנייה. מה זה קורה? איפה היא פה? אוקיי. טוב, יאללה בואו. איך היינו מסתדרים בלעדיך? וואו, איזה יופי. בואו כבר, בואו. אתם חייבים לראות את זה. וואו, איזה יופי. עדן, את חייבת לבוא, בואי שנייה. תראה את ה... נו? היה שווה את זה או לא? זאת המסעדה? כן. נראה. כן? שלום. שלום. זאת מסעדה, נכון? התקשרתם? לא ידענו שצריך. זה בסדר, חמודים, בואו תיכנסו.
הטיול שלכם עובד? שמענו על קרוון פה באזור. קרוון? כן, אפשר לישון שם. בחינם אפילו. בחינם? כן, לפי מה שהבנו הם לא עושים את זה כדי להרוויח. פשוט כל מי שרוצה יכול לישון שם. טוב, אני מניחה שבטח מאוד מלוכלך שם ומוזנח. לא, למה? כל אחד שבא לשם פשוט מנקה אחריו. וישאיר משהו קטן. זה נשמע לי מוזר. עוד פעם. הגענו. הולך לבדוק. לך אתה. הולך לבדוק, מה יש לך? לך אתה. למה אני? כנס תבדוק, נו, מה עובר לך? לא רוצה, כנס אתה, נו. אני אלך. מה קרה? סתם, אין פה אף אחד, בואו, תביאו את הדברים. יואו, איזה מפגרת את. מה את עושה? את משוגעת? למה הבאת אבנים? בא לי שנכין פה שבילים. די, לא עכשיו, אין לי כוח. די. נו, מה אכפת לך? אתה לא עושה כלום. תום, אתה מוכן לעשות את זה איתי? תעשי את זה עוד מעט. לא עכשיו, בסדר? עדן, מה יש לך? את יכולה לבוא? את יכולה להירגע? מה יש לך? תודה. די, מה אתה עושה? מה אתה עושה? עשית ורודים, אחי. לא עשית ורודים. לא יודע, לא טעימים לי. זה אותו טעם. לא, זה לא אותו טעם בכלל. זה אותו טעם. זה לא אותו טעם. טעמת אותם? לא, אני פשוט יודע שאני לא אוהב אותם. לא טעימים לי. כל פעם אתה מבטא ורודים. פשוט, כן, הם לא טעימים לי, מה הבעיה? לא אוהב אותם. זה... אחי. עדן. לא בא לי. עדן, מה יש לך? כלום. לא, מה יש לך? כלום, ליאור, הכל בסדר. תראי איפה אנחנו, ואת לא מסתובבת עם הפרצוף הזה, אני לא מבין מה יש לך. ליאור, הכל בסדר, די. די. את לא מתנהגת כמו עצמך. ליאור, בבקשה תפסיק, הכל בסדר, די. די. עדן.
מה יש לך? כלום, תום, הכל מה עובר בסדר, אלייך? תפסיקו, אנחנו די, מדברים. הכל בסדר, די. לא, את לא את, את לא את. די, את לא- די, פשוט ליאור, לא אני את. מבקשת שתפסיקו, אז תפסיקו, די, הכל בסדר. את רצית לבוא... לא טוב לי, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? לא טוב לי פה, חשבתי שזה יעשה מה לי לא טוב. טוב לך? לא טוב לך איתנו? לא טוב לך עם המקום? ליאור, מה מה, לא אתה טוב לך? אידיוט, מה? אתה יודע שטוב לי איתכם, אתה יודע שאני אוהבת אתכם, והנוף פה מדהים ויפה פה, אבל לא טוב לי, אני אפילו לא יודעת להסביר למה, רע לי פה. מה יש- רע לך? אז תגידי מה רע לך. אני לא יודעת, ליאור, אני אומרת לך שאני לא יודעת. רע לי פה, יש לי מועקה שחשבתי שזה יפתור אותה אם נבוא לפה, אבל זה לא פותר אותה, ואני לא יודעת מה לעשות. פשוט לא טוב לי, אני לא יודעת. אני רוצה לחזור. רוצה לחזור וזהו.